אנחנו עשינו פגענו פגיעה קשה מאוד בחמאס. אנחנו לא מקבלים את זה, אנחנו לא מוכנים להתפשר על הסיפור הזה. וב-48 שעות האחרונות אנחנו תקפנו כבר איזה 130, 140 בטח מטרות בזמן שפה ושם נתנו את הצלפים ואת עצמם מודדים. ופה יש טפטוף שהוא לא קביל, שם הפגיעות הקשות כמובן נמשכות. מה ברור לי בכל דרך? שאתם ואני מסכימים, שאנחנו לא משאירים את זה לא שקט. זה לא אישי, אנחנו לא שקט. ואם זה ייקח עוד שבוע, עוד שבועיים, עוד שלושה, זה מה שהולך להיות, זה מה שהולך להיות. הרבה מאוד חיילים ביישובים, מסתובבים, מדברים עם האנשים, סיורים, פטרולים כאלה רגליים בתוך היישוב, חיילים בשלגים נמצאים, מקבלים את האנשים כשהם באים. עכשיו כולם פה מחוברים למשימה. בסך הכל ההישגים של צה"ל בשבועות של הלחימה הם הישגים מאוד מאוד חזקים. חמאס באמת קיבל מכה מאוד מאוד חזקה יחד עם ארגוני הטרור. ולכן כרגע אנחנו ממשיכים את משימת ההגנה ברמה שלכם, את משימת ההתקפה בתוך הרצועה. מדי יום עשרות רבות של מטרות נתקפות, ואנחנו מתעקשים על זה עד שיבוא השקט המוחלט בדרום ומהדרום. ומה שנדרש בשלב הזה זה כושר עמידה של הסביבה פה, זה כושר הגנה טוב שלנו, זה המשך המשימה ההתקפית, ואני חושב שיש לנו את הזכות לעשות את העבודה הזאת ביחד.